ואתם הדברים כמעט אין אליהם רעים גילכם היום. ואתם הדברים כמעט אין אליהם רעים גילכם היום. היי למסעי בני ישראל, לאשר יוצמין את מצרים לצוי, שמיד משפעה ונכתובה, שתמצאים מצאים פי אדני, היי למסעי למצאים וישמר, שמחוי שריש מחמיש, ושמחוי שריש מוח זפה, שריש יוצמין את ישראל וידום, אולי נקול מצרים, עם מצרים קו ומעצה שריך אדני בהם, כל בחר ועליה הם מוסד בני שבטים, ואיסם נעשו בני המסעד יחתם, בסיקוס, ואיסם מסיקוס יחתם, נעשו משום כזה, עמיד בו, ואיסם נעשו משהו על פי אחר, זה שער פנאי באופן יחתם, תאי מגנל, ואיסם פנאי אחר, אויס, ויהיה בזכר יום המתור, ויהיה בדרך של השתים במדבר עצמי יחתם, אמרו, ואיסם ובואי בואי, אלים ובואי למשם מסורי נספיים, שם תמור מיחתם שום, ואיסם יעד מיחתם, ואיסם יעד מיחתם, ואיסם מדבר סין, ויחנה בדופקו, ואיסם דופקו ויחנה באו לשביס, מאו לשביס ויחנה מפידם, לא שמיים לא משתס, ואיסם מפידם ויחנה במדבר סינוי, ואיסם במדבר סינוי, ויחנה מקיבה סתיו, ואיסם מקיבה סתיו ויחנה מחצי רויס, ואיסם מחצי רויס, ויחנה בריסמה, ואיסם מריסמו ויחנה ברימון פורץ, ואיסם הרימון פורץ, ויחנה בליבנו, ואיסם בליבנו ויחנה בריסו, ואיסם האריסו, ויחנה בקלוסו, ואיסם בקלוסו, ויחנה מהשופר, ואיסם הרשופר, ויחנה בחרודו, ואיסם החרודו, ויחנה במקיילת, ואיסם הקיילת, ויחנה בסורס, ויסם תורס, ויחנה בסורח, ויסם תורח, ויחנה במסקו, ויסם מסקו, ויחנה בחשמיינו, ואיסם הרשמיינו, ויחנה במסערת, ויסם מסערת, ויחנה בבני יקון, ויסם בבני יקון, ויחנה בחרגית גד, ויסם חרגית גד, ויחנה בלטוזו, ויסם יתבוזו, ויחנה בערבוינו, ויסם מערבוינו, ויחנה בלציין גובר, ואיסם יצין גובה ויחנו במדברסין הקודש, ואיסם הקודש ויחנו ברבור בקצי ארץ אדם, ויעל ארנקו יין, לרוע פי אדוני ומשם שנסה, ומצא את נאי סור מארץ מצרים וחדש חמישי בכת החדש, וארן משולש ועשר ומשהו נון, ומועצה ברבור, וישמע כנען המלך הרעות וישו מנהיג בארץ כנען בבני ישראל, ואיסם ברבור ויחנו בצלמוינו, ואיסם צלמוינו ויחנו בפינם, ואיסם פינם ויחנו באב, ואיסם מאב, ואיסם מאב, ואיסם מאב, ואיסם ויחני באלמון דיבלוסוים, ויחני באלמון דיבלוסוים, ויחני בואי ועבור מפני נבוי, ויחני בואי ועבור, ויחני באלמון דיבלוסוים, ויחני נערכת, ויחני נערכת, ויחני נערכת, ויחני מסעדו בלשית עם באלמון, ויתה בו בנו אלמון שבאלמון שבאלמון, ויחני נערכת להם אותה, ובני סוף ומאות להם, כי אתם אוי, ורמסה יעד, אני לארץ כנון, ואי רעשת, ומס כל יש, ויורס מפני איך מבאבת, ומס כל מסקי יש, ומס כל צהל מים, ומס כל יש, ומס כל במוי, ומס תשמידי, ורעשתם אסור את זה, שבתם בו כלכם, מצאתי סור את רשת זויסר, ויסנחלתם אסור את זה בגוירו, למשפחו יסייכם, לא רעב, תר ויסנחלו זה ולמד, תמיד תסנחלו זה, אלא אשר יעצה לא, אלא אשר יעצה לא, אישו, מורה גוירו לעיר, אמר צו יסייכם, תסנחו לי, ואם לא יסייר אישי, יסייש ויורס מפניכם, בואו, אשר תסיר מהם, נשיגים בנייכם, ולסנינים בצדייכם, וצור יסכם עלו, רוצה שרתם ישם, בואו, כאשר דמיסי לעשו סתנס לכם, ואיתה ברדו, הנה אלו משלהם, מצב, דן סול, ומרת להם, שרתם בו, אם אלו רצ אנחנו יוצא כנען לגבילי סייהו בואי לכם פרס נגב מתבצעים לנו די עדן בואי לכם גביל נגב מקצה ים המלך קיידמו ונוסעו לכם הגביל בנגב למעלה הקרב ובורצינו בואי תצא יוסף בנגב לקודש מנהי אביצו חסר הדור ובורצמנו ונוסעו הגביל מעצמנו אנחנו נמצאים בואי יוסף יוסף ואימו הגביל יום בואי לכם היום הגודל הגביל זה יהיה לכם גיל יום וזה יהיה לכם גיל צופן מן היום הגודל צאו לכם היום ויהיו ארצו לברך המוס ואיתו יצא סגביל צדודו ויצא גביל זפרוינו ואיתו יצא יצא חסר עיינן זה יהיה לכם גיל צופן ויסביס ומלכם לגביל קיידמו מחסר עיינן שומו ויהיו עד הגביל משפע מריב למקדם לאין ויהיו עד הגביל מיוחל על כסף יום כנרס קיידמו ויהיו עד הגביל הירדיין ובו יצא צויס וגם המייל צויס זה יהיה לכם ואורס לגביל אצאיו סוביב ויצא פעמי שתנאי סור אליים וזה יצא זוי סור אשר תסנח לי עשר בגוירול אשר ציבר דינוי ועושה יצא סישה סמאת עצבח סי אמרת כי לא כי מאתם בני הרבין אל וייסא ויסא ומאב מאתם בני הגוד אל וייסא ויסא מחסים מאתם בני שלא כנחלו זום שני אמרת עצבח סי אמרת לא כנחלו זום היה ליארד ואין יראה איך יקייט במצרוכו ועד ארבע בנו אלמי שלהם ראי לשמע יסון לשמע שאין חלי לכם לסורץ אלו זרקם וישי הבנים ונו סייחת נסייחת במעטתי כחילין חלי לסורץ ואי לשמע יסון ובנו שלמעטה ידו כולי בן יפין אלמעטה בני שימן שמי אל בן עמיד אלמעטה בן ימני לידות בן כיסלן אלמעטה בני דון נוסי ביקי בן יוג דיד לבני יוסף אלמעטה בני מנשה נוסי חניאל בן אייפת אלמעטה בני אפרים נוסי כמי אל בן שיפטון אלמעטה בני זבילי נוסי לצופן בן פרנוח אלמעטה בני זור נוסי פלטי אל בן עזון אלמעטה בני אושה נוסי אחיד בן שלמי אלמעטה בני נפתולי נוסי פדה אל בן עמיד אי לשת ציבו ארדינוי לנחל את בני סול וארץ כנוען ואיתה עבוד בני מושבה וסמי וליד נערך אליי מצב בני סול בן עשני ללווים מנחל סחזוס אמור ומשוס אמי גרש לאום סביב סיים תתני ללווים ואו יאו הם להם לשבס מגשי מלווים ומלכי שמלכו לחיוסם אמי גרש היו משוס תתני ללווים מכירו ריב וחיץ ואלף עמוסו אמר דוי סאם מחיץ דוי ספרס קייד מלפיים בעמו וספרס נגב ולפיים בעמו
ואספר סיום 2400, ואספר ואספר סופן 2400, ועיר בטוח, זה יהיו למגרשי, אורים באזור, השתית נלווים, האישה ישורי המקלט השתית נלון, שמו, ורצח, ועליהם תתני, אבו עם שתיים, עיר כל אור, השתית נלווים, אבו עם שמיים, עיר, אסן, וסמגרש, עין ואור, השתית מאה אחיז, בני סול, מאה סבריו, דאבי, מאה סמת, תרמית איש, כפי נחלוץ אשר ינחו להיתן מיור, אבלגים, ועידה בודי נלו משלהם עוד אבו בלן סול ומרת אליי מקלט דמי ומצאי עד הנאצ כנון וקירי סם לכם מורי מורי מקלט תיאנו לכם בנו שמור רצח מה כנפש בישגוגו בואי לכם מורי מקלט מגל בלי מסור רצח אדום לתנאי ועד לא משפט ואירו ואירו עם השוטי טייני שי שורי מקלט תיאנו לכם מה יש לו אישורים תית נמי אבל יד על מה יש לו אישורים תית נמי אז כנון נורי מקלט תיאנו לבני סול ולגר ולא תשוב סכם תיאנו שי שורים האלה למקלט ונשום כל מה כנפש בישגוגו ואם בכליבה זה ליקוי ואם מצא צייך אם עושים מסור צייך ואם באבניות אשרים מצבו ייקוי ואם מצא צייך אם עושים מסור צייך אוי בכלי עשיות אשרים מצבו ייקוי ואם מצא צייך אם עושים מסור צייך ואוי לאדם אם עושים מסור צייך וכי גבו איים סני ואם בסין הוא יהיה דופן יהיה ישלחו לו בזי ובסתי ואים עושים אוי ואי ויקוי וידו ואים עושים מסמה קר צייך יגוי לאדם אם עושים מסור צייך וכי גבו איים ואם בפייס אבל יהיה בלדוף ויהיה ישלחו לו בכל קליב לצטיו אוי בכל איבן אשרים מצבו ולא יורס יפה לו לבים עושים לא יאהב לבים בקשה וזה ושוב תיבה ידובן המקר ואין גואל אדם עולם משפוט מהאלה והציל יהיו העידול שורי צהר יח מיד גואל אדם משיב יעשו העידולי מקלות הישון השם מביא שבו אדמו יצא כהן אגוד על השמוש החוי סב שם הקודש ואם יוצא יצא רוצה יחס גביל עיר מקלות השם נשמו אם הוא צא יצא גואל אדם מכיס לגביל עיר מקלות היו צריך גואל אדם שרוצה חיין אדם כי בעיר מקלות היי שב אדמו יצא כהן אגוד על ואחרי מו יצא כהן אגוד על יושב רוצה יחל ארץ החזו סבו יאי ללכם חרס משפט לא עושה לכם כל משהו עושה לכם כל מה כאן נפש לפי יאי דמי יוצא חסור צריך ואי דרך דיין אבל נפש לומס להסיק חיכו איפר לנפש רוצה חשירו שלא מסכמה שיומס להסיק חיכו איפר לנסה לי מקלות הלוש בשביל סבור צעת מויס הכהן ולסכניף יסור רוצה שרתם בו כי אדום יח נפסו רוצה לורס להכיר פל אדום אשר שיפה ווקים בדם שואף חייב לסתם אני סור רוצה שרתם ירשם בו אשר אני שואף אין בסוח כי אני עד נוי שואף אין בסוח בנהי סוהיל ויקר ואירו שיו ויש למשפחה שנה יגיל בן מוחה בן מנשה ומשפחה שנה יוסף וידע בלפני המשה ולפני המצים ראו שהוא ועשת בני ישראל ויאמר יש אדוי נציבו עד עינוי לוסס אסורס בנחל וגרל בני ישראל ואדוי נציבו עד עינוי לוסס אסנחל סדוף ודוכני לבני ישראל בואי לכת מבני שיבת בני ישראל לנו שמניג לנחל סלנח לסב לסייני ונוי צפל נחל סמת אשר תיאנו להם וגרל נחל סייני יגועיה ומי יא יאוי בעל בני ישראל ובני ישראל נחל סלנח נחל סמת אשר תיאנו להם אם נחל סמת לסייני יגוע נחל סלנח לבנוי סלוב חדליים על התו בניים תהיינו לנו שמח למשפח עצמת אבים תהיינו לנו שם ולסיס בנח לבנה יסור למטה למטה כי שמח עצמת אבי סביד בכי בנה יסור וכל בה אז יראה שסנח למטה בנה יסור לאחד ממשפח עצמת אבי יאותי אל אישו מעניר שבנה יסור לשנח לסבו יסור ולסיס בנח למטה למטה אחר כי שמח לסיד בכי מטה בנה יסור כאשר ציבה בנה יסמן שגענו זה בנה סלוב חדלת יאנו מה אנחנו נסיר צבאו וחוק במלכו בנה בנה סלוב חד לבנה ידיין לנו שם המשפח לבנה מנה שבן יריסייף אוי לנו שמתי נחל זנה למטה משפח סבין אי למה מצווה זו המשפוט מה שציבה בני ביד מה שבני ישראל בא בעצמו יום על יד אני ראי חוי חזק חזק וניס חזאים